באתיופיה. הם מאוד מאוד רצו לעלות לישראל. הם תמיד התפללו שהם יגיעו לירושלים. ארץ זבת חלב ודבש. סבא שלי, זכרון לברכה, עבד בחקלאות. סבתא שלי עבדה בכדרות. המנה העיקרית היחידה שהם אכלו באתיופיה, זה היה דאבו ואינג'ירה. הבית שלהם לא באמת היה מגן מכל. היה מאוד קר, מאוד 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 קר, שילדים מתו. היה איזה שליט, שהוא היה מאוד רשע, והיה שם באמת סכנת מוות, בגלל שהיו שם מורדים שרצו להשתלט על המקום. המבצע היה מבצע מאוד מסובך, כי היה להם רק סוף שבוע אחד. הם פחדו שפשוט השלטון שהתחלף, כאילו לסגור אותם בתוך הארץ ולא ייתן את העלייה הזאת. התחילו להגיע שמועות שיש עלייה מאדיס אבבה. הם הלכו ברגל איזה מרחק של יום, משם היה אוטובוסים שלקחו אותם לעוד כפר, ואז עוד אחד לאדיס אבבה ששם הם שהו שנה. אמא הלכה לגן של הסוכנות היהודית, ואח שלה הלך לבית ספר של הסוכנות היהודית. דוד שלי עבד במשרד שם של שירותי ציבור, אז אחד מהעובדים שם אמר לו, יש שמועות שעולים יום אחרי לארץ ישראל. פשוט השאירו את כל הדברים בבית, הלכו לשדה תעופה. והיה שם המון אנשים. ואז קרה מקרה מאוד מצער. עשו לאמא את היד, ואז היא נעבדה לבוא, ועמדה במקום. הייתה מאוד מבועלת, צפוף, צפוף, צפוף. ואז מצאו אותה. היא הלכה, חיבקה, ולא מטוס. סיפר לי שהעולים עלו בלילה, זה היה מאוד מאוד מפריד, כי הירקו נכנסים מאחורה, וזה חם, הם מרגישו את זה כמו דרקון, שהם נכנסים יותר דרקון, הם כל כך פחדו. זה חיבקה חזק את סבא, כי פחדה נורא. הוציאו את כל הכיסאות, שמו שם מזרונים, וככה ישבו, כאלה צפופים, צפופים, צפופים. סבתות, סבות, דודות, דודים, וכולם באותו שיחה. המטוש נחת והם הגיעו לארץ ישראל, מאוד התרגשו. הם נחתו ונשקו את האדמה של הארץ. זה היה מבצע שבאמת עלו בו המון המון אנשים, וזה היה מבצע שאיחד בין הרבה משפחות. אני מאוד גאה בסבא שהוא עזר לאלפי אנשים להגיע לחלום שלהם. העולים עזרו הרבה יותר למדינת ישראל. בזה שהם היו חלק כל כך גדול בקהילה, שכרגע לא יכולנו לדמיין את החברה הישראלית בלעדיהם. אמא הייתה צריכה לפגוש את אבא ולהוליד אותי. אני מאוד שמחה שהם עלו לארץ. אני אוהבת ישראל, כל גם הייתי בעולם. אני אוהבת ירושלים. תודה שהולדתי בארץ ישראל ובאתי.